כמה נסעתי באוטו הזה שנקרא החיים. עכשיו, יש לי אוטו, אבל אין לי רישיון. אז האורחת שלי להיום היא בחורה שלקחה לי הרבה תפקידים בסדרות נוער. עכשיו, אני לא ממורמרת על זה, בואו, היא בחורה צעירה והיא יפה ויש לה מרפקים בתעשייה, משהו ש... לי עוד לא הצלחתי לגבש. האורחת שלי, כמו שניחשתם, זאת שירה לוי, ויאללה, בידור ישיר, התחלנו. מה זה? מה את פה? למה אין לך נוכחות? מה? מה, את נינג'ה? מה קורה? סבבה. מה זה, את נורא יפה? תודה. לא, כאילו, לא יכלת לבוא לא מהיום? מה זאת אומרת? זאת אומרת שזה התוכנית שלי, זה הזמן שלי לזרוח. למה? כאילו, את עשית מהפסטיגל. סליחה. באמת לא התכוונתי. טוב, יאללה. טוב, עכשיו תקשיבי, אנחנו נוסעים באוטו שלי, נכון? יפה. אז מה שאת עושה, את פותחת את האפליקציה של ישיר צעיר, אוקיי. ושמה את המספר רכב שלי. עושה את זה, ישיר את צעיר. את נוסעת על האוטו שלי, ואת נכין. יכולה לדאוג עם בטיחות. יש לנו את זה, אפשר להתחיל לקצוע. אז איזה טסט עברת? עברתי טסט שני. מה קרה בראשון, למה לא עברתי אותו? נו, כי את לא יוצלחת, למה שתעברי ראשון? הייתי לא יוצלחית, ופשוט אני נכנסתי בין כניסה. ומה עושים? מה הטסטר עשה? בום, ברקס, יאללה, אופי אחורה. אוי, באמת? כן. אוי. טוב, שירה, תראי. בואי נסתכל במדדי הנהיגה שלך באפליקציה שגורמת לך להיות מודעת ולהשתפר. עמי, נו, רואה, האפליקציה נתנה לך ציון 90. את לא כזה גרועה כמו שחשבת. תארת, אני לא... את הכוכבת פה, כאילו... מה, איזה כיף, סוף סוף קצת... שתית לי את הפוקוס, לקחת לי, שאהבת ממני הכל. אז עכשיו מה שאני הולכת לעשות זה שיטה שלי, אני הולכת להוריד אותך, מה אני עושה? אני הולכת לעשות לך חידון. אוקיי. על התעשייה. את לא תדעי כלום, ואת יצאי מפסידנית. והלך עליי, אני כבר... ואני כאילו אנצוץ על חשבונך. בן הזוג המפורסם של המגישה הזאת נתפס, כשהוא נוהג במהירות מופרזת, בזמן שלאשתו נשלל הרישיון. מי אנחנו? מי? ונשלל הרישיון? נשלל לו הרישיון? מי זה? עידו רוזנברג? לא. לא יודעת. אלירה שדה ואילנית לוי. אלירה שדה. אה, ושתי השלולים. הפסדת? אני עליתי. כן. יאללה. איזו סלבית הסתבכה עם החוק בזמן שצילמה את עצמה... לי גרינר! וואו! יפה, יפה. כוכבים. אני רוצה פה אפטר אפקט של כוכבים. יפה. את יודעת מה יפה? אני יוצאת לך לזכות, אבל אין פרס. נכון. סתם, יש לך, כי תראי. יא! מי הוא שדרן החדשות שחובב אופנועים כבדים? דני קושמרו. וואו, מאיפה את יודעת? אני יודעת הכל. נכון או לא נכון? שימו פתיח! וואו! טוב, נכון או לא נכון? שלישיית מה קשור הייתה פעם רביעייה? נכון. נכון! באמת? וואו! אלה סתמם. אלה סתמם היה החבר הרביעי. אין מצב. נכון או לא נכון? כן. לאדיר מילר אין רישיון. לא נכון. יפה, מאיפה את יודעת? היא נראה בן אדם שנוהג. אוף, את כזאת חכמה ויפה ומוצלחת. אין לי כוח. צייני שיר ישראלי שזכה באירוויזיון שהוא אינו טוי. הבני בי הבוהבה, הבני בי הבוהבה, עכשיו תגידי לי, שירה, כן. את טובה בחניות? אני סבבה, אני למדתי עם השנים. מה זה למדתי עם השנים? תראי, זה התחיל לא טוב. מה זאת אומרת? הייתי עוצרת ופשוט מתחננת לאנשים שיחנו במקומי. וואלה. אז עכשיו שאנחנו צריכים לחנות, עדיף לקרוא למישהו? עדיף. יש לי דברים עוד לעשות בחיים, יש לי חלומות להגשים. אני רוצה לחנות? דברים שלא אכלתי. היי! חתיך אש מגיל שש! יש מצב את החונה לנו? את נמרה עם הקרה! לא מתייחסים אלינו. אל תדאגי, אנחנו צריכים לתפוס אותם במוקד. וואו, יו, יקים! אם אני אזרוק שם... נתן! אם אני אזרוק שם עוד אני אפגע. טוב, אין ברירה, צריכה לחנות לבד. אז רגע, רגע, אני אתקשר לאמא שלי, אני אגיד לה שאהבתי אותה, שנייה. תחבי את האפליקציה. אז אני אספר לך מה הפרס. אוקיי. את מכירה ארוחה בחיק הטבע עם שף פרטי שמבשל בשבילך? וואו. אז זה לא זה? הרבה יותר טוב. לא תגדילי, נכון. תגדילי בשקל 90. את מכירה טיסה בשמי הארץ? כן. ומעבר לשמי הארץ, טיסה בחול עם חדר משלך בשוויץ? אני לא מאמינה לך. זה לא זה? זה לא זה, זה הרבה יותר גדול מזה. את מקבלת מגן לטלפון עם התמונה שלי ושל היונים. את קולטת? הדבר הזה שלך
איזה כיף לראות אותך מאושרת, איזה כיף, האושר שלך זה האושר שלי, איזה חיוך. לא להתקשר לה יותר, בסדר? טוב, אבל מתי את מקפיצה אותי לעד שסיכמנו? אל תחכי לי. לא, מה זה, לא, אבל אני לא יודעת לסוא... שירה, אני לא יודעת לצאת מפה, אין לי רישיון. לא, שירה, אבל מתי תחזרי? אני לא יודעת איך לנסוע.